טוב, אז בואו תתעניין לבית הספר. טוב, אז יש לי עכשיו סרטון בנוחק לספרות. חשבתי וששבתי פנים. ונתלבש חולצה שחורה רגילה וחצאית שאתמול קיבלתי משיים. טוב, אז לא עשיתי אתם הכי רואים. ככה יצא הלוק. אני גם אוהבת את זה החלוק, כי קרה לי. עכשיו זה ענק עליי החלוק, כי קרה לזה, למה? כי זה של אמא שלי. ונתחיל בפנים. כרחות. שזה לא מפתיע. טוב, זהו. זהו. של סוקו. טוב, זהו. גם סרטון כזה. טוב, אז עכשיו נעשה קוקו. עם המשחק החדש של ועם קומיות. בואו נראה אם שני המוצרים האלה טובים. טוב, נתחיל פשוט בלהסתרק, כי אי אפשר ככה. נסתרק ויחזור אליכם. טוב, תוצאה מושלמת. עכשיו קוקו. אבל לפני גם לחוץ שכל זה ייצא וזה. טוב, הנה ועכשיו אני מורחת. השיער. אנחנו נראה איך אני נפלקו. טוב, זה הסנדלים. וזהו,